אוקיי, תקלטו, אני רק מתחמם, תופס את הבן אדם והוא מתחיל ומצלם. יום חמישי בקטע די אישי, יום הולדת לליאור פטל. אני פה מסתגל ומתרגל, כן, מההי אל ההוא, הופעה של ארטה לטינו. אז כבר תמשיך, כי בביט פה מחבל עם כל אחד, גם עם פאקינג יעל רינגל. אז רק תזיזו את הישבן, קולט פה גם את נוגה וקולט גם את לירן. בהבנה 23 נותן בראש, יום חמישי אז אין פה מה לחשוש. כן, יום חמישי 23 למאי, יום הולדת לליאור פטל, חצות הבן הקלאש. תקשיבי, ענבל, אני ממש ממש מצטער. אני יודע מה את רוצה להגיד, תקשיבי. אני עברתי אחת אחת ואני אומר, אוקיי, ענבל, באמת, אחת הרקדניות היותר, את יודעת שאני מעריך אותך, ענבל, אני ממש...